להסתכל על היכולות שלי כרגע, על היכולת הרגשית שלי כרגע, על היכולת המנטלית שלי כרגע, על הרמת ביטחון שיש לי, על הרמת ודאות שיש לי, ולהתחיל מאיפה שאני נמצא עכשיו, ואולי פעם הייתי ברמה כזו, או אולי אני רוצה להיות ברמה כזו, אבל כרגע בוא נע... אני בקושי מסוגל להסתכל עם מישהי בעיניים, כאילו שלוש שניות, אז אני חייב להתחיל מאיפה שאני נמצא כרגע. אם אני נמצא כרגע במצב שאני מתבייש אפילו להגיד שלום, אז אני חייב לשים את הרצון שלי לעשות, לא לעשות, לצאת עם דוגמניות כל שבוע בצד, כי זה רחוק ממני. וזה הבעיה שרוב האנשים, הם מחפש, הם כאילו רואים את הטיקטוק אולי, רואים את האינסטגרם, אולי יש להם פשוט שאיפות לא נורמליות, לא ריאליות בכלל לאיפה שהם נמצאים כרגע. זה לא מזה לא יקרה עוד חודש, עוד שבוע, עוד חודשיים, אבל זה כן אומר שאתה חייב להתחיל איפה שאתה נמצא כרגע, כי שוב,